כשאני התעוררתי אחרי שבועיים, אז סיפרו לי שיש מבצע התרמה. ואמרתי, טוב, בסדר, מבצע גיוס, אני מכיר מבצע גיוס שמקבלים לפעמים בטלפון וזה, אז אמרתי, טוב, בטח כמה חברים רצו לעזור, אז בטח יש כמה עשרות אלפי שקלים שכמה חברים תרמו. וכשהלכו לי את הלינק וראיתי שזה כבר היה לכמה מיליונים, זה היה באמת מדהים ברמות שאני לא, אני לא זוכר דבר כזה. וזה באמת, כנראה שהסיפור הזה והסיפור הזה הספציפי שלנו, כנראה שלצערנו היה סוף סוף הטריגר שגרם לאנשים להבין שהתאונות דרכים זה באמת מכה שחייבים להפסיק אותה. ולכן באמת כל כך הרבה אנשים יגייסו באמת מכל העולם. התחלתי לעבור קצת על הרשימה של האנשים, באמת לא זיהיתי 90% מהם, וכאילו זה משהו מדהים, באמת עם ישראל, פשוטו כמשמעו, פשוט התגייס לטובת הדבר הזה, וזה מרגש, מדהים, אין לי כל כך הרבה מילים באוצר המילים כדי להעביר עד כמה זה משהו שהוא דוחף ומחזק אותי, את המשפחה, את בכלל את הרעיון, ואני באמת מקווה ש... כחלק מההתמודדות עם המכה הזאת, אז חלק אולי יזכרו את זה דרך הסיפור, וחלק יזכרו את זה כי הם גם תרמו, וחלק יזכרו את זה כי אני מניח שגם במשפט אתם תהיו ותלוו, והרעיון המרכזי הוא שאנחנו נלחמים בהרבה דברים, אבל בדרך כלל אנחנו מצליחים בהם. אנחנו, אני מתכוון, מדינת ישראל, עם ישראל, ואולי הגיע הזמן שניקח גם את הדבר הזה כאתגר שאנחנו לוקחים אותו ומנצחים אותו.